לכולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז הקורונה השתלטה לנו על החיים וכולנו בבית, אני אישית כל היום במטבח. אשמח שתשתפו אותי בתגובות מה אתם עושים בבית בזמן הקורונה. היום הכנתי לכם מתכון לעוגה המושלמת מכל הזמנים, עוגת ביסקוויטים, אבל הפעם משודרגת. אני קראתי לה עוגת שלושת הביסקוויטים. אז זה הזמן לקום, להיכנס למטבח ולהכין את העוגה המושלמת הזאת. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נקציף ליטר שמנת מתוקה, שזה שתי מכלים גדולים, ושמונה כפות של פודינג וניל או שתי חבילות פודינג וניל. נקציף עד לקבלת קצפת יציבה. נחלק את הקצפת לשלוש קערות. בקערה אחת הוספתי גנש שוקולד מ-50 גרם שוקולד מריר ו-50 מיל שמנת מתוקה שהמסתי במיקרו. בקערה אחרת הוספתי פירורי עוגיות אוראו שטחנתי עם הקרם. ובקערה האחרונה אני מוסיפה שתי כפות לוטוס ומערבבת, אפשר גם את הלוטוס קרנץ' וגם את הלוטוס החלק. ועכשיו לחלק הכיפי, טובלים את הביסקוויטים, השתמשתי בביסקוויט שוקו ושמים בתחתית הרינג. אני השתמשתי בתבנית בקוטר 20 או בקוטר 22, אפשר כמובן גם תבנית חד פעמית. מעל הביסקוויט שוקו אני שמה את הקרם שוקו ומורחת, זה לא חייב להיות חלק ומדויק, זה בסדר. וכך הלאה אני מסדרת עוגיות אוראו, קרם אוראו, עוגיות לוטוס ואת הקרם לוטוס. מכניסים למקפיא לפחות ל-5 שעות. אם הכנתם בתבנית חד פעמית אין צורך במקפיא, אתם יכולים לשמור ישר במקרר. לחילוץ השתמשתי במגבת שדבולה במים רותחים, מסביב לרינג, והרינג יוצא בקלות. בשלב הזה אתם יכולים לפזר למעלה עוגיות, לגרד שוקולד. אני השתמשתי בקצפת ואני מראה לכם ככה איך מכינים דוגמה מדליקה. אני מזלפת זיגזגים של קצפת עם צנטר טיפה. כל המתכון נמצא בתיבת המידע, תלחצו על הכותרת ותראו את המתכון הכתוב. בשבילים שנוצרו אני מקשטת עם עוגיות שטחנתי, גם לוטוס, גם אוראו וגם ביסקוויט שוקו. קצת ספרי נצנץ לקישוט, וטאדאם! עוגת שלושה ביסקוויטים פשוט מושלמת. תראו גם כמה שיפה בחיתוך. וואי וואי וואי. הדבר הכי מושלם בעולם. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח להירשם לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. אשמח שאפילו תשלחו את הסרטונים שלי לחברים שלכם, ונעזור למשפחה הזאת לגדול ולהתרחב ולהגיע לכמה שיותר אנשים. ונעבור למבחן הטעימה.